שלום לכם צופי יוטיוב, איפה אנחנו נמצאים לפני שנגיד נמשיך? לא חשוב. חבר'ה, אנחנו נמצאים פה עם לאה. עם לאה. לאה תלווה אותנו כאן בסקירה המיוחדת הזאת בדרך אל היעד. פשוט נוף מטמטם יש לנו פה. אני רוצה שתראו חברים, איזה יופי, איזה מים, פשוט פנטסטי. יש כאן בחורות יפות. כן. יש לנו פה תמונות יפות, יש לנו פה אנשים. תוצרת רומניה, סוף סוף, מה שאני אוהב. סוף סוף מצאתי רומנים גם ב... לא חשוב, אבל אתה בא מרומניה, לא חשוב. חצי רומני. חצי רומני, לא חשוב. רומניה ופולניה. רומני, זה הכל מסתדר, אין בעיה. אז בקיצר לענייננו, אנחנו עברנו היום את השוס של הטיול. ראינו שלג, ראינו את האגם, את הסכר, עשינו תמונות. ואנחנו פה נחפש את הקלה הבאה עבורי. אני מקווה שאני אמצא אותה כבר. דווקא הולכות פה יפות מאחורינו, אתם יכולים לצפות צופים שלנו. ואנחנו הולכים, מטיילים. והנה אתם יכולים לראות את הטירה כאן. מאוד מאוד יפה, מאוד מאוד נחמד. מושקע מאוד, אין מה לדבר. צבעו אותה בגללנו. ואתם יכולים לראות חברים את כל הירק מאחורה, ממש השקעה פה, אתם מרגישים באמת מטורף. וזהו, אז זאת הייתה הסקירה קצרה בינתיים. תכף נמשיך עוד וניכנס לטירה. בינתיים, עם הטירה הזאת כאן מהצד שמאל של המסך, אנחנו נתקרב ונגיד לכם גוד ביי בינתיים, ועוד סיכורים בהמשך. יאללה ביי.